כאן. תוכנית ערוץ 22, חדשות ערוץ 22. חדשות ערוץ 22. היום במפלגת הטרנס. וואי, לא, זה טעות. זה בא רע ככה, אבל מאוד. מה ירצה? אנחנו מדברים מערוץ 22, אנחנו לא רואים כלום. זה תוכנית לעיוורים בלבד. העברים. היום נכבוש את האברסט. טוב. לכתב יש קש שמה, קרול. יש לי חבר, יש לה אחות. מה עם זה כוסית? יש קש שמה איפה אנחנו נזיין אותה. אנחנו נזיין אותה. יש קש איפה שם? איבדנו את המנות, את המפתח של המנות. לא יודעים איך לזיין אותה. מאשר שרעות. טוב, אנחנו נמצאים אולי כאן מתה. במסיבת טבע קטלנית. יעשו אולי לא לכם נכנסנו. שתייה, לכן אנחנו לא בתוך האוטו! לכן אנחנו לא שותים בתוך פה. האוטו! לא שותים פה. בתוך האוטו! לא שותים פה. בתוך האוטו! נמשיך. לא שותים פה.